עכשיו. נתחיל מהתחלה. אז מהתחלה, היה שיתור חוזר. אז בקיצור, אני שמח להיות פה בבית של אלעד. באמת, אלעד רדף הרבה, כאילו, מה זה, לא שאני אחד שזה, אבל הוא ביקש ממני הרבה, תבואו, נעשה שיעור, נעשה שיעור, ואין מסרבים לגדול כתוב, וכיוון שהלב שלו כזה גדול, אז אמרתי, אני חייב לבוא לפה. וגם יש לי שמחה גדולה, כי אני אחרי זה מעלה את השיעור ביוטיוב, ואנשים רואים את זה, זה שמחה שאין כמותה בעולם. אז זה כל השיעור הזה, זכות של אלעד, וכמובן, בלב רחב וגדול ועם הרבה כיבוד, ברוך השם, שבשם השם נעשה ונצליח, yeah. שנצא מפה עם התחזקות yeah. גדולה. תראו, אני אגיד לכם משהו, אני שאלתי את אלעד, מה נדבר? מה הם רוצים? עכשיו שבוע, הלכה, גמרה, מוסר וזה. אמר לי, אלעד, מה אלעד יגיד? דבר, הרב, מה שאתה רוצה לנו. אבל, כן, אבל מה? אני אגיד לכם משהו, אני חשבתי ש... תראו, יש הרבה, אפשר ללמוד הרבה גמרא, הרבה זה, אבל אחד הדברים אני חושב שהתורה שלנו, כל המטרה שלה, זה, היא נקראת תורת חיים. למה? כי הנושא זה החיים. הנושא זה החיים, יש הרבה נושאים בעולם. הנושא זה לחיות את התורה. כתוב אצלנו בפרשה, ראינו פרשה שעברה, פרשת חיי שרה. איך כתוב שם בפרשה? והיו... שני ימי חיי שרה. שני חיי שרה. עכשיו, אחד הדברים החשובים, נסגור את ההצקה הזאת. אז בקיצור, אחד הדברים החשובים שאנחנו תמיד צריכים לדעת, ראיתי שהרב רחמים מלמד הכהן, בספר שלו, כיסא רחמים, אומר, מה זה ויהיו? ויהיו גימטריה 37. למה? יצחק, מתי התחתן? שהיה בגיל 40. הוא התחתן, למה? כי ביום שיצחק נעקד על גבי המזבח, בו ביום אמא שלו נפטרה, ובו ביום נולדה אשתו. עכשיו, איך? חיכה לשלוש שנים. כן, חיכה לשלוש שנים, כי צריך שתהיה, כשאדם מקדש אישה, צריך שהקידושים יהיו בחופה שראויה לביאה. מה הכוונה שראויה לביאה? שהוא יוכל לקדש, שהוא יוכל לקיים גם את המצווה. אם לא, אז זה לא נקרא קידושים גמורים. והרמב״ם מחמיר בזה מאוד. היום להלכה אנחנו פוסקים שזה לא בדיוק ככה, אבל משתדלים מאוד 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 שהחופה תהיה במציאות שהאישה גם תאורה ויכולה, אפשר לקיים את המצווה. אבל, אז ביום שיצחק נעקד על גבי המזבח, זה היום שבו שרה שומעת את זה ופורחת נשמתה, שזה בכלל סיפור לא נורמלי. מה קרה? מה היא פורחת נשמתה? הרי הגמרא בגיטין, באגדות החורבן, הגמרא מספרת, בגיטין דף נ"ז עמוד ב', מספרת על חנה ושבעת בניה. כולם מכירים את הסיפור שחנה ושבעת בניה, היא הגיעה לפני הקיסר הרומי, ואמר לה הקיסר הרומי, אני רוצה שאתם תעבדו עבודה זרה, שתחוו לפסל. אמר לה, לא אני אשתחווה, ולא הילדים שלי אשתחוו, אנחנו אשתחווים רק לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לה, הביא את הבן הראשון, היה לה שמונה ילדים. הביא את הבן הראשון, אמר לו, תשתחווה או שאני הורג אותך? אמר לו, תהרוג, לא משתחווה, הרג אותו. השני, אותו דבר, תשתחווה או שאני הורג אותך? לא ישתחווה, שחט. שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי. השמיני היה ילד קטן. היה קוד סולמית 2505. אז בקיצור, בא הילד הקטן הזה, בא אליו הקיסר הרומי, אמר לו, תקשיב, צדיק, אני אזרוק סוכריה, לא סוכריה, כתוב שם בגמרא, את הטבעת שלו, כן? ואתה תתכופף כאילו לקחת. את המטבע הזה, זה יחשב מבחינתי כאילו השתחוות. האמת שגם אני לא הייתי הורג אותך, אבל מכיוון שאני קיסר, אני לא יכול להוציא דבר ולבטל אותו, וככה אני אשחרר אותך ואת אמא שלך. אמר לו, לא השתחווה, לא בכאילו ולא באמת. ואם אתה רוצה, אין בעיה שאתה יכול להרוג אותי. וכך היה, הוא לא השתחווה, ולפני שהוא הלך לפני הקיסר, אמרה לו אמא שלו, כשאתה תעלה לשמיים, תלך לכיסא הכבוד. תגיד,
כיסא הכבוד לאברהם אבינו ולשרה אמנו. אמר לשרה אמנו, את עקדת ילד אחד ופרחה נשמתך. אני עקדתי 8 ילדים. זה הזמן לגאול את המשרד. איזה סיפור בגמרא. כתוב שהיא, שבאמת הוא נהרג הילד הזה, ואז כתוב שחנה הלכה וקפצה וכאילו, וכאילו בקיצור הסיפור הידוע. אבל באמת זו שאלה גדולה. איך שרה אמנו הגיעה למצב שהבן שלה נעקד על קידוש השם ופורחת נשמתה? דבר שהוא לא... איפה המסירות? איפה עבודת השם? איפה מידת האמונה הגדולה? אז בקיצור, זו שאלה גדולה מאוד. אמן. לענות על השאלה הזאת אפשר לענות עליה מכמה זוויות. ברוכים הבאים. ויקטור, מה נשמע? הכל טוב. לא, תיזהר לא להזיז את הזה עם הזה. בקיצור, שרה אמנו. שרה אמנו, מגיע הסיפור שלה ככה. היא לא עומדת בזה, היא שומעת שעובדים את יצחק, פורחת נשמתה. גם עוד שאלה. אנחנו ביום ראש השנה, ביום הדין, מה אנחנו עושים? תוקעים בשופר, זכר למה? יש לה סיכה אלה? לעקדה. לא, תשאל אותו איך השיער. בקיצור, אז יש לנו עוד שאלה. עוד שאלה גדולה. אנחנו תוקעים בשופר, למה תוקעים בשופר? הרי למה אתה תוקע בשופר, זכר למה? זכר לעקדה. העקדה של מי? של יצחק. מה אתה תוקע בשופר? תביא סכין שחיטה, תביא, הרי כתוב במדרש, כתוב בזוהר הקדוש משהו נפלא. כשאברהם אבינו בא לשחוט את יצחק, מה קרה? הוא התחיל לשחוט אותו, ואז המלאך אמר לו, תפס לו את היד שלו. ואז מה כתוב? מה כתוב? שיצחק אבינו התעלף, הנשמה שלו פרחה, ורבינו הרי הקדוש מעריך בזוהר הזה אריכות גדולה, והתחלפה לו הנשמה, כך כתוב בראיה מנה, התחלפה לו נשמה, באה לו נשמה חדשה יותר קדושה. וכל ניסיון העקדה, אומר הזוהר הקדוש, היה בשביל הדבר הזה. כמו שהזוהר הקדוש כותב בפרשה שלנו, על הסיפור של יעקב ועשיו. יעקב ועשיו, למה רחל אמרה ליעקב, אמרה לו, תקשיב, אני שמעתי את אבא מדבר עם עשיו. בוא, לפני שיקח את הבכורה, בוא נעשה לך גדיזים וכולי, נשים לך על הידיים, תהיה שעיר, תלך לפני אבא, תקבל את הברכה. אומר הזוהר הקדוש, למה? אומר, כי הכוח של התורה נקראת תורת חיים. עכשיו, אתה לא יכול להגיד תורת חיים, אם אין לך את הכוח, מה? לקחת את החיים. עכשיו, אצל מי הכוח לקחת את החיים? אצל הסמך מן מסית רעך, ומי השמה של הסיטרא אחרא בעולם הזה? זה עשיו, כן? שהם חיים על החרב שלהם. עשיו וישמעאל. אתם יודעים, הם כאילו, ישמעאל זה כאילו הדת האסלאם, ועשיו זה כאילו הנצרות. כן, הנצרות. הם, זה הדת, כאילו קוראים לה דת החסד. לא, אבל השורש שלהם עשיו. הם כאילו מדברים על זה שהם חסד, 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 אבל באמת למעשה, דת שכולה רציחות, הם הדת שרצחו הכי הרבה בעולם. במסעות הצלב הם רצחו מאות אלפים, ככה במחי יד. הנוצרים בטח יש להם חשבון ארוך ופתוח איתם. אז בקיצור, אז היא ראתה את זה, אמרה, אי אפשר לקבל את התורה אם אין לך את הכוח מה? גם להרוג. למי יש כוח להרוג? לסנהדרין. לכן, כשהיא ראתה את הדבר הזה, היא הלבישה אותו כדמות עשיו, ואז כתוב שירד עליו ירד עליו אור של שופט שיכול גם לתת גזר דין מוות. עכשיו, אצלנו המוות זה לא דבר ראשון, נכון? שכתוב כרת וכתוב סקילה ושריפה. אבל הגמרא אומרת,
הגמרא אומרת ש... שבית דין שהיה הורג אחת ל-70 שנה היה נקרא בית דין רצחני, בית דין אכזרי עד כדי כך. אז אנחנו רק משתמשים בזה כהתראה, ככוח, אבל לא חס ושלום שאנחנו... אז עירה, אתה עצר, רצתה להלביש את האור הזה בתוך יעקב, שיעקב גם יהיה לו חלק בזה, לכן היא רצתה לתת לו את הבכורה. עכשיו נחזור לשאלה שלנו הראשונה. אז למה אברהם אבינו עליו השלום, למה שרה פרחה נשמתה, ולמה אברהם אבינו עוד יותר מזה, אברהם אבינו, למה כשאנחנו מזכירים את הזכות של אברהם אבינו שעקד את בנו בניסיון העשירי, שהוא הניסיון הגדול ביותר, למה אנחנו תוקעים בשופר? תביא שם, תביא אפר. תביא מאכלת, תביא סכין שחיטה. קודם לתקוע בשופר של סכין שחיטה. ועוד שאלה בכלל, מי ציווה את אברהם אבינו לשחוט את האיל הזה? היה עליו השלום, מרן הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, שזכינו להיות אצלו הרבה, הוא היה אומר, כתוב במדרש, שאברהם אבינו כשעלה לקודש יצחק בנו, אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך. אמר לו, איזה בני? יש לי שתי בנים. אמר לו, את יחידך. אמר, שתיהם יחידים לאימם. גם הוא יחיד לאימו, גם הוא יחיד לאימו. אמר לו, אשר אהבת. אמר לו, את שניהם אני אוהב במידה שווה. אמר לו, את יצחק. כך הוא כתוב בפסוק, קח את יצחק. כאילו מה, הכתיב לו שאותו אוהב יותר? את אשר אהבת. לא, הוא אמר לו במידה שווה, את שניהם אני אוהב. אמר לו, את יצחק. כתוב בפסוק שיקח את יצחק. אז היה עליו השלום הרב מרדכי אליהו, היה אומר ככה, היה אומר הקדוש ברוך הוא, פנה אל אברהם, אמר לו, קח את בנך, אל תשאל שאלות, קח את ישמעאל, יש לך את אותו, תחסוך לנו הרבה צרות. לקחת, מתחת אותנו באורך הגלות. אז בקיצור, אז זה שאלה גדולה. אז אחד הדברים שמיישבים את הכל, ונדבר על זה הרבה, על כל המושגים, כל העניינים האלה, כדי להבין גם כן כמה מהויות בחיים, אני חושב שאחד הדברים הכי חזקים זה אם אנחנו נבין כביכול מי זאת רבקה, מה היה ההבנה שלה ולמה היא חזרה בה מתחילת הפרשה, רבקה בתחילת הפרשה, רבקה בסוף הפרשה זה שני אנשים שונים וכמה זה נכון לחיים שלנו, אנחנו נוכל לקבל הבנה לחיים מאוד מאוד גדול. אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא אומר לו תעקוד את יצחק, הוא בא לעקוד את יצחק, בא אליו המלאך, אומר לו, אל תעקוד את יצחק. אמר לך, אל תעקוד את יצחק, קפל ציוד, צא הביתה. מה אתה מחפש עכשיו איל, אתה מחפש עכשיו כל מיני דברים. אבל אברהם אבינו עמד מול עיניו דבר אחד, שאני חושב שהוא עיקר המסר שיש לנו בחיים. כל דבר בחיים, אתה יכול לתת מה שנקרא שירות ולצאת ידי חובה. יש בהלכה מושג כזה, יצאת ידי חובה. מה זה יצאת ידי חובה? החתמת כרטיס בעבודה. נכנסת, יצאת, דפקת שעות, עשית מה שאתה צריך לעשות. אברהם אבינו אמר, אתה רוצה פתיחת המזל, אתה רוצה רוממות, אתה רוצה התרוממות המזל, אתה רוצה שיהיה לך הצלחה, אתה רוצה אהבה, לא רק זוגיות, גם אהבה בה זוגיות, אתה רוצה שהאהבה הזאת תשמר, חביבי, אתה צריך לעשות קצת מעבר. אתה צריך להתאמץ. כי כל הדברים בחיים שלנו שאנחנו חושבים שהם מובנים מאליהם, שום דבר לא מובן מאליו. מה שאנחנו חושבים מובן מאליו, לא מובן מאליו. מה שאנחנו חושבים לא מובן, משהו לא מובן מאליו, אנחנו חושבים שהוא מובן מאליו. דוגמה הכי פשוטה, והכל חוזר למושג הזה של הפרשה, של פרשת תולדות. מה הכי מובן מאליו אצלנו? אישה, ילדים, בית לגוף, וחינוך ילדים. כל הדברים האלה שום דבר לא מובן מאליו. וזה הדברים שמי שלא משקיע ביומיום, משקיע. משקיע בילדים, אחרי זה זה חוזר לו בפרצוף. אם זה בית, אם זה... אתם יודעים מה, אני כבר חודשיים הולך עם תחושת בטן, והעומת לא נוחה. למה? לא משהו גדול. יש הרבה פשעים, אתם יודעים, יש עולם הפשע הוא גדול, צערנו הרב במדינת ישראל, והאכיפה היא גם לא כל כך... אבל אתה רואה דבר מדהים, אנשים מסכנים מהשוליים של החברה הישראלית, באמת, כאילו מה זה מהשוליים? אנשים טובים, לא קשורים לפשע, חיים בכל מיני שכונות מצוקה ועוני, והבית שלהם יום אחד מתמוטט. אין פיצויים, אין כלום, אתם יודעים, אני עברתי פה לדירה, אז הבא דירה,
אמר לעשות ביטוח על הבית, חלק מההסכם של החוזה. אז ישבתי עם הסוכן ביטוח, כלכה לעשות את הביטוח, אמרתי לו, מה, איך מכסים הזה, איך, מה, אין? אמר לי, תשמע, בוא נגיד לך דוגרי, אנחנו יושבים, אתה לא עושה ביטוח לבית שלך, יכול לדבר איתך דוגרי. אמרתי לו, כן, דבר על דוגרי. הוא אמר לי, תקשיב, אין לזה שום כיסוי. גם אם יבטיחו לך, אין לזה שום כיסוי. יש כיסוי לרעידת אדמה, לבניין, שמפנים אותו וממוטטים אותו עם כיסוי. הנה, אתה רואה דבר שהוא הכי טריוויאלי, הכי פשוט, הבית שלי, תשמע, אני שילמתי עליו 20 שנה משכנתה. אבל הדברים האלה גם כן לא מובנים אליהם. אישה שלא משקיעים בה, או גבר שאישה לא משקיעה בו, גם זה לא מובן מאליו. גם ילדים, כנ"ל, כל הדברים האלה. מה הכי מובן מאליו? מה הדבר הכי מובן מאליו אצלנו בחיים? אתם יודעים מה הכי מובן מאליו? מה הכי מובן מאליו? מה אתה אומר? בבוקר, מה? זה גם נכון, אבל יש משהו יותר מובן מאליו, יותר פשוט. אבל אנחנו עושים את זה בדיוק הפוך. אז תחשבו מה הדבר הכי מסובך לנו בחיים? מה הדבר הכי קשה לנו בחיים? על מה אנחנו הכי הרבה דואגים? כסף. בדיוק. עכשיו תקשיבו. הרוב, אני אומר לכם, 90% מהאנשים דואגים מה יהיה בסוף החודש. מה יהיה בחמישי לחודש, בראשון לחודש. וואלה, המדינה קיימת 70 ומשהו שנה. לא ראינו פה אנשים שמתו מרעב. בסופו של יום, בן אדם יש לו מה לאכול, יש לו מה לשתות, וזה מובן מאליו. אבל הוא טרוד. כל הזמן הוא בתרדה, מה יהיה, מה היה, איך אני מחזיר את החוב הזה, איך אני מחזיר. פעם בא מישהו לרבי דוד אבוחצירא, אמר לו, הרב, יש לי חוב, ואיך רוצה שיגמר לו החוב, יגמר לי החוב. אמר לו, חס ושלום, שתמיד יהיה לך חוב. אמר לו, למה, הרב? אמר לו, חוב זה ראשי תיבות, חיה בני ומזונה. חיים, בנים ומזונות. אם יש לך חוב, זאת אומרת, זה עדות נאמנה שיש לך ילדים. ויש לך מזונות, אתה צריך לתת לאכול, אתה והמשפחה שלך. איך אמרתי? חיה בני ומזונה. מה, לצבור חובות עכשיו? איך? לצבור חובות? אמר לו על חוב אחד. איך שמתקשר אליך המנהל בנק, תגיד לו, חי, ובאי. יעביר אותו אליך ישירות. אז זהו. אז עכשיו אנחנו רואים דבר מדהים, שהכוח הזה של המסירות ושל ההתמדה, זה דבר חשוב. חשוב מאוד בחיי המשפחה, בזוגיות, בכל דבר. אנחנו מוכנים למסור את הנפש למען הבוס שלנו. למסור את הנפש למען המשכורת, שתגדל עוד, שיהיה עוד כמה שקלים. אבל הדברים הפשוטים, זה הדברים שהם הכי חשובים. אז זה אברהם אבינו היה מוכן למסור את הנפש. אברהם אבינו כאילו הוא יצא ידי חובה. הוא עשה את העקודה, הוא יכול להגיד, טוב, אני לא צריך, לא מחפש עכשיו עין לעקוד במקום הבן שלי. זה המצאה של אברהם אבינו, זה לא צד מהקדוש ברוך הוא. אבל הוא אמר, אף על פי שיצאתי ידי חובה, אני מבין שזה לא מספיק. אני תמיד רוצה לעשות יותר, למה? אני, איך אמר לי פעם, ראיתי, הייתי גר בירושלים, היה מישהו מתנדב ביד שרה. חבר שהיה מתנדב ביד שרה, אמרתי לו, תשמע, אתה עובד פה יותר טוב מאלה שמקבלים משכורת. הולך שם, היה חברותא שלי, היה הולך שם, וגם הוא היה מתנדב באיחוד הצלה. היינו פותחים את הספר, לומדים 5 דקות, הוא מקבל בביטפר. אומר לי, אני יוצא, חיים ומוות. ממש היה מציל חיים הרבה ו... אז אמרתי לו, אתה עובד יותר מאלה שעובדים בשביל הפרנסה. אמר לי, נכון, אני מסתכל עליהם כנזקנים. וכשאדם נותן על מנת לתת, הנתינה שלו אחרת. גם הנפש שלו מתרחבת. אנחנו רגילים היום בעולם של תן וקח, כי זה עולם הקיום. אנחנו לא מבינים מה זה לעשות מעבר. רק כשאדם עושה מעבר, הוא מרגיש טעם אחר בחיים. הוא מרגיש טעם של מתיקות, של מה זה נתינה אמיתית. מה זה שאתה רוצה לתת? בלי לקבל, באמת לתת על מנת לתת. אז עכשיו נחזור לשאלה הראשונה. חנה, 7-8 ברנים הייתה מוכנה, אמרה לבן האחרון שלה, תלך, אל תחשוב פעמיים, שלא ייכנס חירור אחד של כפירה. אתם יודעים שאנחנו בבוקר בתפילה, אומרים בתפילה קריאת שמה פעמיים. פעם אחת בקורבנות, פעם אחת בברכת יוצא. בקורבנות, אחרי שאנחנו אומרים את הקריאת שמה, אנחנו אומרים ברכה שאנחנו אומרים אותה לא בלשון ברכה, אבל אנחנו מסיימים ברוך המקדש שמו ברבים. מה המקור של הברכה הזאת? הברכה הזאת
היו פעם מברכים אותה בשם ומלכות מתי, שהאדם היה צריך למסור את עצמו על קידוש השם. היה צריך לנות על קידוש השם, היה קורא קריאת שמע, אומר בסוף, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המקדש שמו ברבים, והיה מוכן להימסר על קדושת השם. ואנשים שמגיעים לדרגה כזאת שהם מוכנים למסור את עצמם באובר, בפלוס, אז הם מקבלים דברים גדולים מאוד. הנתינה שמשמיים, המזל שנפתח להם, למה? כי כל זמן שאתה עובד במשבצת שלך, אתה ניזון לפי המשבצת שלך. אבל אם אתה כבר עובד בשביל האחר, אתה כביכול גם לוקח את המזל שלו וניזון בשבילו, ואז אתה יכול להשפיע הרבה חסד בעולם, לשנות עולם, לתקן עולם במלכות שדי. יצחק, כשהוא עומד להקל, שרה רואה את זה, פורחת נשמתה. למה פורחת נשמתה? היא אומרת, אם הגעתי למצב שבני מוכן להקד על קידוש השם, שבעלי מוכן לקחת אקסטרות ולעשות למען השם לגמרי, אני מבחינתי סיימתי תפקידי בעולם. הגעתי לטופ של הטופ. אני יכולה ללכת. סיימתי, זהו. הבאתי פה את הזרע הקדוש הזה, נגמר הסיפור. כתוב שכשרבקה באה לאוהל, אז באוהל של שרה אימנו היה הנר דולק. כשהיא נפטרה, אז קבע הנר. כשאליעזר עבד אברהם הביא את רבקה חזרה לאוהל, אז נדלק האוהל, נדלק הנר, וידעו כמה שהוא נדלק מאליו, אז ידעו שזאת הקלה של מי? של יצחק. אז רבקה, כשהיא מגיעה לשם, אז כולם יודעים שהקדושה של שרה חזרה להיות בעולם, והיו בעולם שלוש שנים, העולם היה חשוך, ויצחק היה בן 40 שנה. ועל זה נאמר, ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמי מפדם ארם, אחות לבן הארמי לא לאישה, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא, ויעתר לו השם ותר רבקה אשתו. אז באמת אנחנו יודעים שרבקה הייתה מה? היא הייתה הכרה. רבקה הייתה הכרה. עכשיו, לא רק שהיא הייתה הכרה, גם יצחק התפעל לפני השם, והיא בכתה לפני השם, ושניהם רצו מאוד מה? רצו מאוד שיהיה להם ילדים. אבל אחרי זה כתוב שרבקה הרתה, אחרי שהיא הרתה, אז מה כתוב? והתרוצצו הבנים בקרבה. והתרוצצו הבנים בקרבה, הדבר המדרש, שכאשר היא הייתה הולכת על פתח של בתי מדרשאות, אז היה יעקב מבעט, כי היה רוצה לצאת. על פתח בית מדרשות של שם ועבר, היה יעקב מבעט, רוצה לצאת. כשהייתה הולכת על בית עבודה זרה, היה עשיו רוצה לצאת. עשיו הוא זה ש... אז זה נאמר והתרוצצו הבנים בקרבה. אפשר להקשות על הדרשה? כן. אפשר לעשות עבודה זרה. למה היא הולכת לשם ועבר? כן. אז מתרוצץ יעקב. מה הלך רבקה? הלכת לעבודה זרה. למקום עבודה זרה. אז אני אגיד לך, יש בזה כמה תירוצים. אבל אני חושב שהתירוץ הכי פשוט, שהוא ההגיוני ביותר, זה שאז הארץ הייתה מלאה בעבודה זרה. זה לא משנה, יצאת מהבית, פגשת עבודה זרה. זה כאילו היה חלק מהחיים שלהם. נכנס לחיים. עכשיו... תקשור. אנחנו חייבים פה להיות... עושים אווירה, כן. לעשות עניין. אווירה, ודאי. אבל גם אני חושב שאחד הדברים אולי, שאתה יודע, יש, אני חשבתי היום בצהריים, חשבתי משהו מעניין. מה זה והתרוצצו הבנים בקרבה? איך אנחנו מפרשים את המילה והתרוצצו? רק אני נותן שם שני פירושים. איך? כן, נו. התרוצצו היו ביניהם קרבות. כן. והתרוצצו זה רצו לצאת. נכון. אז אנחנו, נכון, זה שני הפירושים שרש"י מביא. אבל והתרוצצו זה לשון כביכול מלחמה. איך זה לשון מלחמה? רצץ. או מלשון רצץ, כמו רצץ את גולגלתו, כאילו שבר, או מלשון מה? מלשון ריצה, שהם רצו. וירוץ לקראתו. אז שני השורשים האלה של ריצה ושל ריצוץ, הם שורשים שמעידים על מהות המלחמה שהייתה ביניהם. זאת אומרת, זו הייתה מלחמה קשה מאוד, עם מסירות גדולה מאוד,
של כל צד עד הסוף. עכשיו, אחד הדברים, וזה דבר מעניין שאם נתבונן בו, הוא עמוק מאוד, עמוק מאוד לחשוב עליו, על הדבר הזה, שכתוב על רבקה, והתרוצצו הבנים איפה? בקרבה. ושואלים רבותינו, למה כתוב בקרבה? ברחמה, בביטנה, מה זה בקרבה? קרוב לליבה, לא? אוף, יפה. איך? מה זה? אונקלוס, כן. במאה. אבל בסדר, זה אונקלוס. למה בפשט של הכתוב לא כתוב בביטנה או ברחמה, כמו שאבא אומר? אז ראיתי על זה כמה, גם כמה וכמה פירושים, אבל אני חושב אחד הפירושים הכי גדולים, זה נקודה מאוד מאוד חזקה, שצריך להתבונן בעמוק. אנחנו שוכחים את זה. יעקב ועשיו היו תאומים. הנה תאומים בביטנה. הם היו תאומים, זאת אומרת שתאומים, יש לך תאומים בדרך כלל, זהים ויש לו זהים. כן, אבל בדרך כלל בנפש יש להם מידות, הם גם קשורים אחד בשני כל כך. וכתוב עליה ולאום מלאום יאמץ. זאת אומרת, כל אחד יגיע למציאות שלו על ידי מה שהוא ילחם דווקא בשני. רב ירו צעיר. לכן כתוב, איך כתוב בקדמונים? כתוב שכוח המצמי, כוח הדוחה, יש בקדמונים שהם היו חוקרים כל מיני דברים, היה להם מושגים כאלה. יש כוח הדוחה, יש כוח המצמיח, יש כל מיני כוחות. אז כתוב בקדמונים שכוח הדוחה יותר מצמיח מכוח המצמיח בעצמו. זאת אומרת, יש לך צמח עכשיו, כן? דוגמה פשוטה. קח צמח, צומח איך? למעלה, נכון? תשים לו קיר, תשים אותו מתחת קיר, הוא יגיע למעלה, הוא יתקע בקיר, מה הוא יתחיל? הוא יתחיל לזחול, הוא יצמח יותר. זאת אומרת, אם הייתי לוקח עכשיו, נגיד עכשיו, מזיז את העציץ הזה, מזיז אותו לצד, אז אתה רואה שהוא צמח יותר מאשר אם הוא היה צומח ישר. זאת אומרת, הוא הוציא מעצמו על ידי ההתנגדות פי כמה וכמה יותר. לכן... גם אנחנו בני אדם. נכון. אנחנו מבקשים את הקושי, אז אנחנו נותנים מעצמנו יותר. זה כמו הסיפור, הייתה איזו אישה אחת, עשירה מאוד, מקנדה, אני חושב, היא הייתה. האישה הזאת היא... בעלה היה אוהב מאוד את צבא הגנה לישראל. הוא היה תורם הרבה לחיילים, תורם הרבה לצה"ל. קיצור, יום אחד הוא נפטר. אחרי שהוא נפטר, רצו לעשות לה ערב הוקרה. אז היא אמרה, אני תרום גם כן. עשו לה ערב הוקרה, הביאו את הרמטכ"ל, הביאו את כל האנשים החשובים, הושיבו אותה ככה, כיבוד הכל, והביאו אותה, התחילו, הביאו טנקים שם. עשו לה תרגיל, כאילו, שתראה את הכוח שלי. חיילי צבא הגנה לישראל. בקיצור, מביאים טנק, קופצים מהטנק חיילים, מתחילים לזחול, קוצים, עניינים, מתגלגלים, נופלים, קמים. והיא רואה את זה, הם כל הזמן נזזה בכיסא, לא נוח לה. שאל אותה שם הרמטכ"ל, סיפור אמיתי לפני כמה שנים, שאל אותה, אמר לה, מה כל כך את, מה לא נוח לך, מה, משהו לא טוב, הכיסא לא טוב? אמרה לו, אני לא מבינה, אם אני מביאה לך 100,000 שקל, אתה מיישר פה את השטח, הם ילכו ככה, הם לא יצטרכו להתאמץ, מה, הם מתגלגלים ב... אמר לה, תקשיבי, מי שמתאמץ פה יכול לנצח בקרב. כל מה שיש לנו חסרונות, החסרונות האלה באו רק בשביל דבר אחד, בשביל להצמיח אותנו. זאת אומרת, אם היינו מבינים באמת לאן החיסרון יכול להביא אותנו, היינו רבים על החסרונות. היינו רבים כדי להשיג חסרונות. אדם חושב שהחיסרון זה הבור שאליו הוא נופל, אבל החיסרון זה המקפיצה שלו. זה הדרך שלו לצמוח. עכשיו, היא, רבקה, למה כתוב והתרוצצו הבנים בקרבה? כי באמת כתוב בספרים שמה זה בנים? בנים זה המחשבות נקראים בנים. לכן הפרשה הזאת קוראים תולדות. למה תולדות? תולדות זה כמו מחשבות. אז ככה, אז היא התרוצצו הבנים בקרבה, מה אתה אומר התרוצצו הבנים בקרבה? הבנים התרוצצו, למה? כי המחשבות התרוצצו לה. היא באה ממקום, מבית לבן הארמי, מקום שבו היא הייתה בת בתואל, שהיה מפתם עגלים לעבודה זרה,
אז לכן היא באה ממקום כזה שהיה בו כל כך הרבה, היא באה אל הקיצוניות השנייה, אל הקדושה, אל הישרות. אתה בא לבן אדם, לפעמים אתה עוזר לו, הוא אומר לך, תשמע, מה האינטרס שלך? עזוב, לא רוצה את העזרה שלך. מה, אני לא, אין לי כלום. לא, אתה מחפש משהו, איפה אתה עוקצת? אדם שבא מרקע כזה, הוא מגיע למקום אחר, אז והתרוצצו הבנים בקרבה. היא לא מבין, לא מצליחה כביכול לעכל את הישרות של בית אברהם אבינו, של שרה איננו. והנקודה הזאת, לכן כתוב, שמה זה והתרוצצו הבנים בקרבה? בקרבה זה אותיות ברבקה. שהכל התחיל כביכול ברבקה עצמה. לכן, כשהיא הולידה אותם, היא הולידה אותם, המדרש מספר, שלמה הייתה הבכורה שייכת לעשיו כביכול, ויעקב גנב אותה, אז הרש"י הקדוש מביא, שזה כמו שאתה לוקח שפופרת, כן? אם תיקח את הכוס הזאת נגיד. הראשון שנכנס הוא אחרון. תכניס את הראשון. הראשון שנכנס הוא האחרון שיצא. אז למי הייתה שייכת הבכורה לכאורה? ליעקב, כי הוא הראשון שנכנס. אז יש שאלה, הרי אם לפי הפירוש הם התרוצצו, אז מה שייך ראשון ואחרון? הרי הם התרוצצו. אבל יש בזה כמה תשובות. אחת התשובות, שתמיד הגנבים מוצאים את הפתח לברוח ראשונים. אז זו התשובה על עשיו. אבל למעשה, אנחנו רואים שהמציאות של רבקה הייתה מציאות כל כך קשה, כל כך מאבקים כל כך גדולים, אבל בסוף היא ידעה איך לנתב את הבן שלה כדי, איך אומרים, לסדר את המערכת כדי שהוא יצא בזמנו, בעיתו בזמנו, ראשון כמו שצריך. אז למה אני אומר לכם את כל זה? כי כשאתה רואה את המציאות הזאת, אתה למד מהמציאות הזאת דבר אחד. שכל דבר בחיים, אתה צריך לתת עליו את הדעת. להבין שבלי, באמת, לתת מעצמך עד הסוף, למצות, למסור את הנפש, לא תוכל להגיע ממש למזל שלך, לדרך שלך. אתם יודעים, אחרי שאדם, הרי כולנו, איך אנחנו הולכים על הרגליים? אתם יודעים כמה פעמים הייתם חייבים ליפול, שהייתם קטנים בשביל שתוכלו להגיע למציאות של יציבה? יש מחקר שאומר מיליונים של פעמים אדם צריך ליפול בשביל לעמוד על הרגליים. ואם הוא לא נופל, הוא רק עומד על הרגליים, הוא לא יוכל ללכת. זאת אומרת, הנפילות שלנו, החסרונות שלנו, הם חלק ממה שמרים אותנו. והכל בא מתוך מה? מתוך זה שאדם הוא חזק. ואני, זה אחד הנקודות, אני חושב, שהכי חשובות, אפשר להגיד הרבה חידושים מדברי תורה, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, שכשאני קורא על רבקה, ועל יעקב, הרי רבקה, כתוב שרבקה הייתה צריכה, מה? היא הייתה צריכה ללדת את י"ב השבטים. אבל אחרי שהיא ילדה את יעקב ואת עשיו, היא אמרה, אם כן, למה זה אנוכי? מה זה אם כן, למה זה אנוכי? אומרים רבותינו, אנוכי זה אנוכי השם אלוקיך. כן? היא אמרה, הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, שעתיד להיות איפה? במעמד הר סיני, שם יהיה י"ב שבטים, היום הזה נהיית לעם. איפה התחיל עם ישראל? אצל יעקב אבינו, היום הזה נהיית לעם. היא אמרה, תשמע, צריך נשמה אנוכי, וזה צריך לרדת דרכי. לא, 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 אני לא רוצה. אני מפחד. אמר לה, את לא רוצה, אין בעיה, זה יצא מיעקב. זאת אומרת, י"ב שבטים היו צריכים לצאת ממנה. למה? כי כתוב בפסוק, מה הבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? אמר לו, ביצחק יקרא לך זרע. זאת אומרת שאשתו של יצחק צריכה להוציא את עם ישראל. מי הוציא את עם ישראל? לא אשתו של יצחק. 12 שבטים יצאו מאיפה? מיעקב, אבל איפה הכל התחיל? בקרבה של מי של רבקה. והנקודה היא החזקה, אני חושב, וזה הדבר הכי נוגע לנו בחיים שלנו, אני חושב. אחד המצרכים הכי נדירים שיש בדור הזה לדעתי, וזה בכל תחום, זה בתחום תעסוקה, זה בתחום העבודה, זה בתחום הזוגיות, זה בתחום חינוך ילדים. ובזה אנחנו, מי שראה קצת את הדור הקודם, רואה שבזה אנחנו הרבה צריכים ללמוד מהם. אנחנו הרבה נחותים מהם. בדור הקודם היה להם יציבות רגשית. שאני חושב, יציבות רגשית, זה אחד הדברים, המצרכים הכי חשובים שבדור הזה. יציבות. אברהם אבינו, אמר לו הקדוש ברוך הוא לך,
הוא החליט שהוא שובר את הפסלים. למה אתה חוזר אחורה כדי לשבור את הפסלים? מישהו ציווה אותך, הקדוש ברוך הוא אמר לך משהו? אמרו לך לעשות את זה? לא. אני החלטתי, אני עושה. גם אם זה טעות, ואני לוקח אחריות, ואני נושא באחריות הזה, וזה מה שאני עושה, כי זה מה שנכון. כי אני נאמן לעצמי. אם אני מבין שזו מידת האמת, אז אני הולך איתה עד הסוף. במסירות נפש. אבל אנחנו היום דור שיודע לעשות פנקק, חביתות. אתה מבשל קצת, מעיף באוויר, צד שני. עוד פעם, צד שני, וחיים את הספקות כל הזמן. כל הזמן את הספקות, את הספקות, את הספקות, את הספקות. יעקב אבינו היה חד. למה? אמא שלו בסוף הייתה חדה. אמא שלו אמרה לו, תקשיב, הולך להיות פה מהלך. אני קורא את רוח הדברים, בוא תקשיב, בוא תיקח את הבכורה. אתה חייב לקחת את המושכות. מה זה הבכורה? תקשיב, בכורה זה לא ירושה עכשיו. זה לא עכשיו איזה, עוד איזה הון נדלני. הבכורה, המציאות של הבכורה זאת אומרת שסומכים עליך, שאתה אחראי על העולם. אתה אחראי להוריד בעולם תורה. אתה אחראי להוליד בעולם מוסר, להוליד בעולם צדק. כשהמושכות האלה הלכו לכל מיני מקומות אחרים. אתם יודעים, הרוצחים הכי גדולים שקמו ביקום, באנושות, הם היו סטלין והיטלר, ימח שמם, שהם היו אנשים חילונים. הם היו אנשים כביכול אתאיסטים, לא כביכול, הם היו אתאיסטים גמורים. למרות שהם כן האמינו בכוחות מיסטיים. הם מאוד האמינו בכוחות מיסטיים. אתם יודעים שהם גנבו הרבה כתבי קבלה שלנו כדי לפעול בהם כל מיני קשפים. הרי מה הסמל של של ימח שמם של הגרמנים? מה הסמל? כן, אבל איזה צלב? קרס. צלב קרס. מה זה צלב קרס? צלב שהוא הפוך, נכון? עכשיו תשימו לב, הצלב הזה איך הוא מורכב? הוא מורכב כמו ארבע יהודים. מה זה ארבע יהודים? זה ראשי תיבות יגל יעקב, ישמח ישראל. והיהודים האלה הפוכים. למה? כי הוא רצה להפוך את כל הכוח של היהודים. והוא לקח אותם איפה? מהקוץ שלהם, עקד את כולם ביחד. למה הסמל שלהם, הסמל שלהם, מה הסמל שלהם? הסמל שלהם זה נשר, הוא פונה לצד. למה הוא פונה לצד? כי זה אחד מחיות המרכבה. לכן, הם רצו כל המטרה שלהם. הרי כתוב, אברהם היה המרכבה לכיסא הכבוד. עכשיו, בכיסא הכבוד יש לנו ארבע חיות בכיסא הכבוד. כן? יש לנו את הנשר, יש לנו את האריה, יש לנו את השור, ויש לנו את פני האדם. שהאדם זה יעקב אבינו, שהוא יעקב שופר עד האדם הראשון. ומעליהם יש את הכיסא הכבוד, ועל כיסא הכבוד יש את הכרוב. מושגים בקבלה. אברהם אבינו היה מרכבה לכל זה. לכן אם תיקח את כל הסופי האותיות של כולם, שהם שכנו על אברהם אבינו, אז האות האחרונה היא מייצרת את אברהם אבינו. כיסא, האות האחרונה, א', כרוב, האות האחרונה, ב', הנשר, האות האחרונה שלו זה רש, האריה זה ה', והאדם זה מן. אז הוא היה מרכבה לשכינה. אבל מה עם הכתוב שיש גם שור? השור לקח אותו הנשר. השור ונשר זה אותו דבר, למה? מפני שהבן של השור, מה זה? זה העגל. והם חטאו בחטא העגל, לכן רצו להעלים את חטא העגל מהכיסא, שלא ייזכר כל הזמן חטא העגל לפניו יתברך. אז לכן הכוח של עם ישראל, איפה הוא? עבר לנשר. הם לקחו את הנשר וסתרו אותו. זה הסוד של גם יגל יעקב ישמח ישראל, הדלת יהודים האלה שדלת יהודים, זה סוד עצום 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 בקבלה. עצום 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 בקבלה. מי שיודע דלת יהודים, זה דבר שממנו שורש כל החסדים, ובעל הלשם כותב, לשם שבו ואחלמה כותב, כל הסוד של הנס שקורה לעם ישראל בעולם, זה מסוד הארבע יהודים האלה. ואיך הם ידעו את זה? כי הם ידעו בכתבים שלנו, בדברים שלנו, בעניינים שלנו. איך? היה להם אנשים. ודאי, היה להם מחשבים. היטלר החזיק מחשבים, היה לו אנשים שהיו פועלים בכוח של כישוף. זה נדמה לנו כל מיני כישופים, כאילו אני זוכר לפני איזה שנתיים וחצי, הייתי לומד עם איזה מישהו, אז למדנו איזה כתב יד כזה עתיק של קבלה,
אז אמר לי, תראה, יש פה קמה לקבלה, למגפה, קמה נגד מגפה. אמר לי, אין מגפות בעולם. יום אחד אחרי הקורונה, כשהתחיל הקורונה, אמרתי לו, רבי ניסים, אתה זוכר מה אמרת לי, אין דבר כזה מגפה, בוא תראה, כל העולם שותק מגפה. אנחנו כאילו חושבים שאנחנו באיזשהו סוג של קדמה. ואנחנו, בעצם כל הקדמה הזאת, היא כתובה כבר מזמן. זה לא רק שהיא כתובה מזמן, זה נכות. זה לא כתובה, זה נכות. למה יש לבן אדם כיסא גלגלים משוכלל? כי הוא נכה יותר. היום תגיד לבן אדם, מה המספר טלפון של אשתך? איך הוא הלך, לא יודע. מה המספר טלפון של הבת? לא יודע. איך אני מגיע מפה למכולת? נגמר לי הבטריה בטלפון. נגמר לו הבטריה בטלפון, נגמר לו החיים. באינפוזיה, אני קורא לו האינפוזיה. נגמר לו החיים, אין לו חיים. זאת אומרת, את כל החיים שלנו, איפה שמנו אותם? שמנו אותם ביד המטה הזה, מטה הקסמים הזה. באמת עצוב. צריך לעזור לסטארטקים. כן. לא, אני אומר לך, זה חירות, שתדע לך, זה כיף. זה בסדר, אמור זה. זה כיף. וכל השאר, ואפשר, אפשר לעשות פרצה בזה וזה. טלפון קשר. אבל זה כיף. עזוב, קשר לא קשר, זה עניין דתי. זה שחרור בנפש. שחרור בנפש. לכן, מה שאני בא להגיד, שכל הבלבול הדעת שיש, הפיזור הדעת שיש היום, גם תראו, היום אתה יכול כל אדם ברחוב, דבר איתו, הוא יכול להגיד לך מה החדשות בסין. כאילו, הרמה שאנחנו מעודכנים בה, החדשותית, אנחנו יכולים ליצור חדשות בעצמנו. זה פשוט לא יאומן. זאת אומרת, אין לך את השקט לחיות את החיים שלך. ואז מה זה גורם? ריבוי הדעת, מה הוא גורם? בלגן. שאדם, בלגן, הוא לא... בדיוק, חזק. בלגן, זה נקרא פיזור הדעת. לא ממוקד. פיזור הדעת זה, הגמרא ביומא אומרת, מה בינינו לבין דורות ראשונים? מה ההבדל בינינו לדורות ראשונים? היום יש יותר אברכים ממה שהיו במרוקו. אני אומר לך, אני חקרתי את הנושא. היום יש לך יותר אברכים ממה שהיו בכל הדורות. אז מה זה בינינו לבין דורות ראשונים? תגיד באיכות? לא, גם היום יש איכות. אז מה ההבדל בינינו לבין דורות ראשונים? אומרת הגמרא רק בדבר אחד, שדורות ראשונים אינו מסרו גרמיו, הם היו מוסרים את הנפש. הוא היה עושה משהו, הוא היה עושה אותו עד הסוף. הוא היה מתקין וילון, אז הוא היה עושה בדיוק עד הסוף. לא... היום הכל זה ברמה של עשה את זה בעצמך, עשה את זה בעצמך, אני לא צריך לאף אחד, ולכן אני לא צריך הרבה לתרוח, אני לא צריך להעמיס על עצמי, הכל קל, אז הכל קל אתה נהיה, אתה יורד ברגע. אנחנו לא יודעים מה זה למסור את הנפש, מה זה לתת מעצמנו באמת. אתם יודעים, יש סיפור על הבבא סאלי שכולם מכירים אותו. סיפור על הבבא סאלי שפעם אחת הם יצאו לעשות ברכת הלבנה. ברכת הלבנה, עושים אותה עד י' לחודש. הלבנה שוקעת, גם יש שקיעה לא רק לשמש, יש שקיעה גם ללבנה. בערך בשתיים וחצי, שלוש וחצי שוקעת, תלוי לפי חורף, קיץ, זמנים. בקיצור, אז יצאו לזה, אם יש עננים, אז לא מברכים ברכת הלבנה, כי צריך... רק במוצש עושים אותם. אז לא רק במוצש, עדיף במוצש. תלוי לפי מי, לפי הקבלה, עדיף לעשות אותה שבע ימים אחרי ראש חודש, ולפי הקבלה של הארי, שבע ימים אחרי המולד. עכשיו, בבא סאלי, יום אחד, עליו השלום סידנה, כבוד הצדיק, לחיים. כבוד סידנה אי אפשר בלי ערק. שיהיה חיים טובים ושלום. מזל ברכה לחיים. בקיצור, היה, אמן, אז היה בבא סאלי עליו השלום, יום אחד יצאו לעשות ברכת הלבנה, היה להם עננים על הלבנה. אמרו לו, סידנה, אי אפשר, ועכשיו אי אפשר. אמר, מה אי אפשר? ברכת הלבנה זה יום, זה אי אפשר לעשות מוצאי שבת, יש יותר עידור. יצא בבא סאלי, אמרו לו, תורה הרב, עננים על הלבנה. אמר שום עננים, עשה ככה, זזו כל העננים. הלבנה הייתה מהירה ככה יפה, עשו ברכת הלבנה. כל הציבור עשו ברכת הלבנה. אמרו, זה ניסים ונפלאות. במסע לי זה היה
סיפורים על בבא סאלי, זה לא יאומן. אז פעם מישהו שאל אותו, אמר לו סיבנה, איך זה יכול להיות? מה, ככה עושים ניסים? מה זה כל ה... איזה שם אמרת, תגיד לי, איזה טריק, איזה שטיק, איזה קומבינה. אמר לו הבבא סאלי, לא אמרתי שום שם, ולא קיבלתי שום שם, ולא השבעתי שום מלאך. אמר לו, אז איך? אם היה ככה, אז כל אחד היה עושה ככה, מזה זעננים, מה? זה צדיק, זה בבא סאלי, אבל אתה רואה שצדיקים אחרים לא הגיעו לדרגה הזאת. אמר לו, תקשיב טוב, בוא נספר לך את הסיפור המקורי האמיתי. מה הסיפור? אמר לו, תקשיב, אנחנו היינו צעירים במרוקו, והיינו מחכים כל יום שיהיה ברכת הלבנה, והיה עננים. וחיכינו עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ונשאר הלילה האחרון, והיה גשמים, גשמי זלעפות. ואני אמרתי שאני לא מוותר על ברכת הלבנה. מה? של קלור? קלור, כן, זה חומציות. מה הקשר קלור? כן, היה חזק אפילו, מה? מה של קלור? חומצה, קלור, משהו. אלא מה פה זה בחוץ? בקיצור, היה בבא סאלי עליו השלום אמר להם רבותיי אברהם מנקה באזור אולי אברהם עובדים לראות אמר לו הבבא סאלי תשמע טוב יא חביבי תשמע טוב אנחנו יום אחד ירד גשם היה לילה אחרון ידענו שבשעה 2:30 הלבנה שוקעת, אין ברכת הלבנה. זהו הלילה, הוא נגמר. אנחנו אמרנו שאנחנו לא מבטרים. לקחנו אותנו חמור, התחלנו לטפס בגבעות, והלכנו שם במסירות נפש, ונרטבנו כל הגוף שלנו, ועלינו מגבעה לגבעה ומהר להר. אחרי מסע של כמה שעות, הגענו לאיזה גבעה, מהגבעה הזאת ראינו את הלבנה, היה לנו 2 דקות. איך שהלבנה, ראינו אותה, לא אמרנו את המזמורים, ישר בירכנו את הברכה, ואחרי זה שמחנו שמחה גדולה וחזרנו את כל הדרך חזרה. אומר, מי שמוסר את הנפש על הדבר הזה, המצווה כבר מחזרת אחריו. המצווה אומרת לו, בוא, תברך אותי. זה ההבדל בין הדורות שלנו לדורות האלה. אנו אין את המצוות נפש הזאת. את ההבנה האמיתית העמוקה, שבלי להתאמץ, זה לא זה. אתה יכול לעשות קומבינות, אבל מה שהשיגת בקומבינות גם שווה קומבינות. הזול יקר, כמו שאומרים. אדם שלא משקיע, עכשיו, אנחנו מבינים את זה כשקונים קרמיקה לבית. אנחנו מבינים את זה שקונים פלורוסית לגינה, שקונים דשא סינתטי. עזוב, אל תיקח מהזה, תיקח מהזה. אבל כשמדובר בנפש שלנו, בילדים שלנו, באישה, בדברים האלה, אז שמה כבר לא אכפת לנו מיטב תקן. לא נורא, הצטדר, היה לנו זה לא ככה. את המובן מאליו, נער הייתי גם זקנתי, לא ראיתי צדיק נעזר, וזרון בקש לך את זה. אני אומר לכם, נער הייתי וגם זקנתי, ולא ראיתי גם רשע נעזר, וזרון בקש לך את זה. אין אנשים רעבים ללחם בדרך כלל, יש מקרים יוצא דופן. מת מרעב, לא מדבר על זה, אבל לא ראינו אנשים שאין להם, יש אנשים שקשה להם, באמת, ומגיעים למצב של פחות שלום, אבל זה מקרים נדירים. אנשים חיים עם חובות, חיים עם עיקולים, חיים זה, אבל חיים. כי יש לנו גם המון מוסדות שאין נרתמים לעניין. יש אנשים שאם לא היה את המוסדות הציבוריים האלה, כן היו, יכול להיות מתים מעולם. בסוף לא נשאר רעבים. אבל יחד עם זאת אתה רואה דבר אחד שהמובן מאליו אחוז הגירושים היום הוא 40%, 30 ומשהו אחוז. זה מטורף. נשים לא יכולים להישאר יציבים בזוגיות. נשים לא יכולות להיות יציבות רגשית. אנשים מתפרקים מכלום. מכלום אחי, מכלום. אדם יש לו חציץ. קיבל טלפון אחד מהבנק, נגמר היום. נגמר היום, זהו, הוא מוטרל לגמרי. וזה הנקודה, אני חושב, שהתרוצצו הבנים בקרבה,
היא עדה ריניקה לדעת שחייב שיהיה עמוד שדרה חזק. זה המסר שהיא קיבלה בבית אברהם אבינו. ולכן אחרי שהיא נכנסה לבית אברהם אבינו, אמרה לו, אחרי שהיא נכנסה לבית אברהם אבינו, היא ידעה שהמציאות שהיא חייבת להנחיל לבן שלה, זה המציאות הזאת. של מה? של התעקשות על המהלך שלך. אם נעבר תתברר, אם מקש תתפתל, ואמה אני תושיע. אז זה, אני חושב, הנקודה של הפרשה, זה הנקודה שלנו לחיים, זה הנקודה שלנו שאנחנו צריכים ללמוד, להתחזק בה. לא ליפול מכל דבר, לא להשתגע מכל דבר, לא כל דבר שקורה, אדם מתפרק לגמרי. ואני חושב, אם אנחנו נדע באמת לקחת את המציאות הזאת, החוזקה הזאת, זה חוזקה בנפש. אנשים מאבדים את החיים, את העולם שלהם, על הדברים הפשוטים האלה. אם אנחנו ניקח את החוזקה הזאת בנפש, אנחנו באמת נרים את החיים שלנו בכמה דרגות. נרים אותם בכמה דרגות. יציבו אותי. מאחר, אני מתעסק עם ציבור, אני רואה אנשים שבאים. על כלום, אין להם כלום. אנשים ממציאים בעיות. אבל באיזה גאונות, אחי, אתה לא מבין. באיזה גאונות הם ממציאים בעיות. ומאיפה הכל נובע? הכל נובע מחוסר חוזקה פנימית. חוסר כוח, יציבות, עמידה בלחצים. אתם יודעים, זה מעלות שהיום, היום כשבאים לרעיון עבודה, זה דבר ראשון שמסתכלים. עמידה בלחצים. עמידה בלחצים. אדם שלא נשבר, אדם שיכול להתמודד. וזה לצערנו הרב, היום, בעולם הרגשי המפותח, בעולם פיזור הנפש, פיזור הידע, זה מעלה שקצת נגוזה, והנה זכינו שבאה פרשת תולדות, ומה שנקרא, מחדד את המסר הזה. אנחנו חייבים באמת להתייצב להיות חזקים. אז זה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם. שנזכה בעזרת השם. ליציבות, לשמחה, לקדושה, ולזכות לדברים גדולים כמו רבקה אמנו. לעילוי נשמת איך? אברהם אוזן. אברהם אוזן? בן גליה. בן גליה. המלך ברחמה וירחם עליו, ילווה אליו השלום, מן משכבו יהיה שלום. הוא וכל בני ישראל שוכבים עמו בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון. ונאמר לנו שם צהובה בצורה חיים.